סימן טוב ומזל טוב, וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב, ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב, ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. ברוך אתה אדוני מבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני מבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את התורה, ברוך אתה אדוני נותן לתורה, אמן. עולה תמיד עשויה בהר סיני, לריח ניחוח של אדוני, ונזכור הביא תאין לכבש האחד, בקודש אסך נסך שלך על אדוני, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים כמנחת הבוקר וכניסתו, וכניסקו תעשה אשר יחניחוח לאדוני, וביום השבת שנקב עשים בני שנה תמימים שניים עשרונים ושני עשרונים סולת מנחה בלולה בשמן ונזכור עולת שבת בשבתו ועל עולת שבת תמיד ונזכר חזק וברוך. ברוך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את התורה, ברוך אתה אדוני תורת אמת חיי עולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה, אמן. אבא תגיד ברוך, ברוך שפטרנו מעונשו של זה, אמן. חזק מזל טוב, מזל טוב אחמד שברך אותם לנו את המקום ברך לשם הטוב שמואל בן אליהו ואיתן מטל, רחמנו, שמרהו וחייהו, וכל צרה ונתק יצילהו. ייתן לו הקדוש ברוך הוא אריכות ימים, בריאות ומתנה, והצלחה בלימודה, והצלחה בכל מעשי אדם, יגדל לתורה, למצוות ולמעשים טובים, מתוך נחת, וישוב הדעת, ושם דבר, פורי חיים ונות חיים אשר מוסיפו לו, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. כי בירבו ימיך ועושים.